הבחירה הייתה מאוד קשה. הרבה שחקנים הגיע להם את הפרס, אבל בוחרים אחד. לדעתי, ה-MVP צריך להיות ברלנד. ברלנד היה דוגמה מבחינתי לאיך ספורטאי צריך לעמוד על מגרש, עם כל הגודל, עם כל המשקל, לא מוותר, לא מתלונן, עושה את העבודה שלו, ואחרי זה, מחוץ למגרש, את כל השטויות. ה-MVP ביפר צריך להיות ליאור דיין. הסיבה העיקרית שעם כל האימונים הוא גם תמיד ניצח, וגם בגלל שהוא בן אדם מדהים ומקסים. אז ה-MVP של גולדסטאר מקסיקו, אנחנו רוצים לתת את זה לליאור. אני חייב להגיד, זה מאוד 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 הופתעתי. זו בחירה מבורכת, זו בחירה נכונה. אני חושב שליאור דיין היווה מודל ודוגמה לכל אותם שחקנים שאף פעם לא שיחקו כדורגל. גם עבורי הוא היה השראה. אישית אני רוצה להגיד לליאור, הוא הצדיק במשך כל האימונים. קודם כל, רצינות מעל ומעבר. משמעת, עזר בעצם כמעט לכולם. אפשר, כולם, בלי יוצא מהכלל, ללמוד מהבחור הזה. תודה רבה. תודה רבה. בן אדם גדול. הוא השתפר, הוא נתן גולים באימונים. הוא חווה פה דברים שהוא חלם עליהם. אני כל כך שמח בשבילו. ספיץ', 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 ספיץ'. בעיניי זה באמת רגע מופלא שמסכם מסע של כמה שבועות. במהלכם גיליתי שהיופי של הכדורגל הוא אפילו עוד יותר גדול מהמגרש מאשר שהוא מהיציע. ובאמת זה בזכותכם, ולמדתי פה ממש לאהוב כל אחד ואחד מכם, וזה באמת כבוד ורגע יפה מאוד בחיי, אם לא היפה ביותר.